ועדת החוקה אימות בין יושבת ראש ועדת הבחירות המרכזית לבין ראש שירותי הבריאות, ואיתנו עכשיו אורלי עדס, עורכת הדין אורלי עדס, שלום לך גברתי. בוקר טוב אלכסנדרה. עורכת הדין עדס, תכף נדבר על מה שהיה אתמול, אבל בכלל אפשר להערכתך בתוך 90 יום לקיים כאן מערכת בחירות, שזה דבר מורכב לכל הדעות, ועוד בזמן מגפה עם מבודדים, חולי קורונה ועוד? לומר לך שזה אידיאלי? לא. 90 ימים זה מעט מדי למערכת כזו מורכבת ומסובכת, אבל זה הזמן, זה פרק הזמן לפי החוק, ואנחנו נתכנס אליו. זו מערכת ייחודית מאוד. מערכת בחירות בכלל היא מיזם עצום, ענק, מורכב, שהוא למעשה המבצע האזרחי הכי גדול במדינה. אני לא חושבת שיש משהו בהיקף הזה שמתכנס ליום אחד. כמובן שכל הפעולות שנצטרך למכות עכשיו, על מנת להגן על בריאות הציבור, ולצד זאת לנהל מערכת בחירות תקינה, ולאפשר לכל אזרח לצאת ולהצביע, זה מורכב פי כמה וכמה, אבל אני מקווה שנעמוד בזה. השאלה היא, עורכת הדין עדס, בואי ננסה להיכנס לפרטים, כי אני מניחה שכבר אתם מתחילים לגבש איזושהי תוכנית עבודה. איך מישהו שהוא חולה מאומת, אני אפילו לא מדברת על מישהו שהוא בבידוד, שזה גם שאלה, איך הוא יצביע? הרי אנשים ברגע שהם ידעו שחולי קורונה הולכים להצביע, הם לא יצאו. אני חושבת שניתן, וזה מצייר אותי מאוד, האמירה שנאמרה אתמול בוועדת חוקה, אני חושבת שזה דווקא יטיל אימה לבוחרים, והכוונה צריכה להיות אחרת. אנחנו ננקוט בכל הפעולות האפשריות, על מנת להפריד בין הבוחרים החולים, לבין המבודדים, לבין המצביעים האחרים, הבריאים, הרגילים. לא יהיה שום מגע, יהיו קלפיות ייחודיות, ייעודיות, נמגן את חברי ועדות הקלפי, נמגן את הצוותים, אני מקווה מאוד שיהיה שיתוף פעולה גם מצד הציבור. נדרשת פה באמת אחריות מוסרית מאוד, אחריות אישית. אמרה אתמול דוקטור שרון אלרואי פרייס, זה מסוכן שאותם ישראלים חולי קורונה הלכו להצביע חולים מאומתים? אני אזכיר שאותם חולים מאומתים גם יוצאים, נכון שלהבדיל אלף הבדלות, אבל הם יוצאים לטיפולים רפואיים, לא רק לטיפולי חירום, כדוגמת מה שניתן אתמול, התקף לב שמפנים לבית חולים, אז כמובן אין מה לעשות. אבל יוצאים לטיפולים כמו הקרנות, דיאליזה וכו'. אז משרד הבריאות סומך על אותם אנשים שהם יוצאים, הולכים לטיפול, מסיימים אותו וחוזרים הביתה, ולא הולכים לעשות דבר נוסף בדרך. אז אני חושבת שמשרד הבריאות צריך לתת אמון בכל ציבור החולים והמאומתים, ולהבין שאם נותנים להם את האפשרות לצאת ולהצביע. אז את אומרת, אם הם יכולים לצאת לטיפולים או לבדיקות קורונה, הם יכולים גם לצאת להצביע. בוודאי, ומשרד הבריאות לא מסיע אותם לצורך זה, הוא סומך עליהם שהם יצאו ברכב הפרטי שלהם, ואם אין להם רכב פרטי שהם יסתדרו, אותו דבר גם לבאים מנמל התעופה. אותו הדבר, סומכים עליהם שגם אם הם חולים, לא ירגישו טוב בחול, חזרו ארצה, הם מגיעים לבד הבית. אבל אולי יש לנו איזושהי הזדמנות כאן, עורכת הדין עדס, ללמוד ממה שהיה כבר במדינות אחרות. למשל, כמובן, מערכת הבחירות בארצות הברית, נכון, מערכת שונה לגמרי, אבל אולי אפשר ליישם חלק מהשיטה כאן, להצבעה מרחוק, הצבעה בדואר, אולי לעשות איזשהו מהפך לשיטה אלקטרונית, השם ירחם, למה לא? איך אמרת בתחילת שיחתנו, 90 ימים זה מספיק? אז לא, אמרתי שזה לא מספיק, אבל בוודאי ובוודאי ש... אנחנו כבר בעיצומה של מערכת בחירות, למעשה. האווירה כבר הייתה של בחירות כבר מספר שבועות. אי אפשר להחליף את שיטת הבחירות במדינת ישראל תוך כדי מערכת בחירות. לא משנים את כללי המשחק תוך כדי המשחק. זה ידוע בכל תחום. אין סיכוי לכך שהכנסת הייתה דנה עכשיו תוך כדי מערכת הבחירות. בשינוי השיטה, יש שיטת בחירות מאוד מסוימת במדינת ישראל. זו השיטה הקיימת 72 שנים. לכן כל פתרון שצריך למצוא וימצא, צריך להתאים לשיטה הקיימת, גם במדינות אחרות שראינו לאחרונה אכן שהתקיימו בחירות, אנחנו עקבנו אחרי זה ובדקנו, למעשה שם זה הסדרים שהיו כבר קיימים קודם לכן, שיטת הבחירות שם הייתה בדואר ובאינטרנט, ובחלקן גם... עורכת הדין עדס, ובכל זאת, עורכת הדין עדס, בכל זאת, שאלה שהרבה שואלים את עצמם, אנחנו יכולים לעשות היום כמעט כל פעולה בעזרת המכשיר הטלפוני שלנו, המחשב הביתי, זה לא עניין של 90 ימים, עם הערכות לוגיסטית ואפילו סייבר, אפשר לעשות את זה. אפשר ככה אולי גם להציל חיי אדם, אולי אפשר להניע יותר אנשים להצביע, למה לא כן לעשות את הסוויץ' הזה? אני הסברתי, זה לא קשור לסוויץ'. קודם כל, מי שמחליט זו הכנסת ולא ועדת הבחירות. הכנסת צריכה להחליט שאכן אחד העקרונות העיקריים בשיטת הבחירות במדינת ישראל הוא חשאיות ההצבעה. זה אומר שאת נכנסת מאחורי הפרגוד, את ועצמך
מחליטה מה את רוצה, ורק את רואה מה הכנסת. אבל גם האמריקאים שמצביעים בדואר, רק הם רואים מה הם הצביעו. מי אמר? את יודעת מי עמד? אולי אני לקחתי את המעטפה ושמתי פתק לאימא שלי, את יכולה לדעת? זה בדיוק העניין. יש כאן עניין של מנטליות ושל שיטה. ולכן, גם כל מי שחושב שב-90 ימים אפשר גם לשנות את שיטת הבחירות, גם למחשב את הבחירות, גם לבצע בחירות מיוחדות בצל קורונה, כנראה לא מכיר את עולם הבחירות, וכנראה גם לא את העולם הממוחשב. צר לי שאני כל כך נוקבת, זה לא הזמן. זה הזמן למצוא התאמות לשיטה הקיימת. יש פתרונות רבים, משרד הבריאות שיתכבד וימצא פתרונות אחרים. איזה עוד פתרונות עלו אצלכם? לכן, אנחנו ננקוט כרגע, שוב אני אומרת, אנחנו נתאים את הפתרונות שלנו לשיטה הקיימת. לא נמציא אותה מחדש, כי הכנסת לא המציאה אותה מחדש. לכן אנחנו ננקוט בשורה של פעולות, מקבץ של פעולות. אחד, כל המטרה היא בעצם לרווח, כל המטרה היא להקל את העומסים לך, שההתקהלויות יהיו הרבה יותר קטנות, ולכן, אחד, אנחנו נקטין את מספר הבוחרים בקלפיות. אם עד המספר הוא עד 800 בוחרים בקלפי, אנחנו נפחית את זה ל-650, ברגע שנפחית, ובהנחה של 70-72% הצבעה, מדובר בפחות מ-450 מצביעים לקלפי. התייעצנו בעניין עם מומחית לחקר ביצועים, שהיא גם מייעצת למערכת הביטחון, זה יפחית את העומסים בקלפי. אז את אומרת יותר קלפיות, כן? דבר שני? זה יוסיף 1,500 קלפיות, אגב. זה, לכן יהיה ריווח גם, וזה יוסיף 1,500 קלפיות. בנוסף, ריכוזים גדולים שיש בהם מעל 7 קלפיות, היה ומאתר ריכוזים מתאימים בסמוך חדשים שאין לנו שימוש בהם, והם יעמדו לרשותנו, אנחנו נפצל את הקלפיות, על מנת שבאותו ריכוז, באותו אשכול, לא תהיה התקהלות גדולה מדי. תתייחסו באופן שונה, עורכת הדין עדס, לערים, לשיטת הרמזור עליה השלום, ערים אדומות, כתומות וכו'? אני מניחה שכן. אנחנו נעשה הרי קלפיות מיוחדות למבודדים, קלפיות מיוחדות לחולים. הרי המספר הזה הוא לא ודאי, אנחנו נדע אותו רק ממש לקראת יום הבחירות, כי יוכלו להצביע בקלפיות הללו מי שהם חולים ומבודדים בעשרת הימים האחרונים. אבל זה מספר שישתנה בכל רגע נתון עד בוקר הבחירות. כמובן, שאם נזהה מגמה בעשרת הימים הללו של עיר אדומה, אז כמובן שנצטרך להציב כנראה באזור הזה, באזור של אותה רשות מקומית, יותר קלפיות לרשות אותם תושבים מבודדים וחולים. אז אנחנו נשתדל לעשות את ההתאמות ככל הזמן. תהיה גם כנראה, עורכת הדין אנס, תהיה גם, אני מניחה שאתם בונים על זה, מסה של ישראלים שכבר תהיה מחוסנת בשלב הזה, בסוף מרץ, יכול להיות שיהיו קלפיות יהודיות לבעלי דרכון ירוק? לא היו קלפיות יהודיות לבעלי דרכון ירוק, כי יש גבול לכמה אפשר לפצל את סוגי הקלפיות. לכל קלפי יש עלות ועלות מאוד גבוהה, וצריך לזכור את זה. אז אנחנו נעשה את הכל במינון הנכון. כמובן שהחיסונים שיהיו, וחיסון האוכלוסייה, ואני מקווה מאוד שזה אכן יעבוד, אז זה ייתן יותר ביטחון גם לציבור להגיע לקלפיות ולהבין שאנחנו נקטנו בכל הפעולות, לצד הפעולות שהממשלה נוקטת היום. אני מקווה מאוד ומאמינה שיום הבחירות יעבור כסדרו, ולא נראה איזושהי קפיצה בגרף התחלואה כעבור שבועיים. תראי, בואי נגיד את האמת, אנחנו שומעים באופן כללי הציבור הישראלי די מבוהל, באופן טריוויאלי, וגם שומעים אתמול את הגורמים במשרד הבריאות שמטריעים. אתם לא חוששים מפני אחוז הצבעה נמוך כי הישראלים יחששו להגיע להצביע? אני חושבת שכולם מבינים, אנחנו כולנו חיים בצל המגפה הזו כבר 10 חודשים. כולנו יוצאים לקניות, כולנו יוצאים לטיפולים רפואיים, כולנו יוצאים לסופר, לכל מקום אפשרי, באיזשהו מקום אנחנו עושים פעולות כאלה ואחרות, אז כנראה שגם נצא להצביע. נצא, נעמוד בתור ונצביע, כי אני חושבת שכולנו מבינים שאנחנו גם רוצים יציבות שלטונית, וכולנו מקווים שהמערכת הזו תביא את זה, ובזה נסיים את סבב מערכות הבחירות הנוכחי, ונתראה רק בעוד 4 שנים בעזרת השם. אגב, לפצל את יום הבחירות לשניים זה משהו שהוא לא פרקטי במדינה? זה משהו שחשבנו עליו, הוא נשקל בכובד ראש. חשבנו על כל היתרונות והחסרונות, אני רק אתן כמה שיקולים מדוע לא. אחד, יום הבחירות הוא יום שבתון. אם יהיו מספר ימי בחירות, הם לא יהיו מספר ימי שבתון, ובצדק.
רוב הקלפיות במדינת ישראל נמצאים במבנה חינוך, במתנסים, במקומות שהם ציבוריים במהלך היום-יום ומשרתים את הציבור. לא ניתן להשבית את הפעילות במקומות האלה במשך 3-4 ימים לצורך הבחירות, זה אחד. דבר שני, אנחנו מעסיקים ביום הבחירות במערכת רגילה, אנחנו והמפלגות קרוב ל-100,000 אנשים שפועלים ביום הבחירות. המשמעות הפעם במערכת הזו היא שהמספר הזה גם יגדל, כנראה ל-120,000-130,000 אנשים, שזה כמות אדירה, ונכון שיש הרבה מאוד מובטלים, אבל עדיין אני חושבת שאנחנו מתקשה גם לגייס אנשים לכל כך הרבה ימים. דבר שלישי, להפעיל מערכת בחירות בקנה מידה ארצי, במשך מספר ימים רצופים, משמעותה מאות מיליונים של עלויות לכל יום כזה. כן. בר בהוצאה אדירה. לכן אנחנו חושבים שנכון יותר לנקוט בכל הפעולות שציינתי ונוספות, כמו שני פרגודים בכל קלפי כדי לזרז את ההצבעה, ועוד פעולות נקוט כדי להגיע ולהתכנס ליום הצבעה אחד. אוקיי, ומה המסר שלך למשרד הבריאות אחרי מה ששמענו אתמול בוועדה? אני סמוכה ובטוחה שמשרד הבריאות יודע שגם לוועדת הבחירות, השיקול המנחה לוועדת הבחירות הוא שמירה על בריאות הציבור, זה השמירה על בריאות הציבור, על כולנו, על המשפחות שלנו, על הילדים שלנו ועל ההורים שלנו. אין לנו שום כוונה לעשות פעולות שחלילה יפגעו בציבור. יש מצב נתון, מדינת ישראל, כנסת ישראל החליטה להתפזר, לפזר את עצמה. זה המצב הנתון. זה לא מצב שבו יש שיקול דעת לוועדת הבחירות ולומר, אוקיי, התפזרתם, יש מגפה, אנחנו לא מבצעים את הבחירות. לא קיים, לא יהיה. אנחנו נבצע את הבחירות תוך שמירה על כל העקרונות, ואנה משרד הבריאות, אל תפחידו את הציבור, נהפוכו, תנקטו בכל הפעולות האפשריות בשלושת החודשים הקרובים, על מנת להפחית את התחלואה, כדי שנגיע ב-23 למרץ, כן. עם עשרות אלפים ולא עם עשרות אלפים, ואז המצב של כולנו יהיה הרבה יותר טוב, כולל ביום הבחירות. אוקיי, עורכת הדין אורלי עדס, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה כמובן, רבה. כמובן, נצטרף לעבודה שלכם בחודשים הקרובים ונדבר איתך שוב, תודה רבה. תודה, יום טוב, אלכסנדרה, תודה.